משהו אחד שאת זוכרת מאמא בתור ילדה. השובבות והחוכמה שהייתה בה וההתמדה שלאורך כל הדרך. כמו מה למשל? הכל. כל מה שהיא רצתה זה... סליחה. זיכרון ילדות של אמא. השובבות והחוכמה שהייתה לה כל הזמן. מגיל קטן? מגיל צעיר. אורנה תמיד אהבה להיות טופ. במתמטיקה הייתה מקום ראשון, הייתה לה איזה מישהי שהייתה בת של המורה למתמטיקה, שהיא תמיד הייתה בתחרות איתה, ותמיד הייתה בתחרות, היא הייתה תמיד מקום ראשון. זה שהיא זכתה מקום בחידון חמה וחידון תנ"ך, היא גם זכתה שהייתה קטנה, וגם היא הייתה אלופה משהו בספורט, משהו בווינגייט, ותמיד הייתה גם מטפסת על עצים ונופלת. הייתה גם שובבה, גם חברותית, גם גאונה, בקיצור מושלמת. יש לכם אמא וסבתא מושלמת. מזל טוב. שלום לאורנה יקרה, מזל טוב ליום ההולדת ולכולכם, לכל המשפחה, כל הכבוד על הארגון. שתמשיכו להיות משפחה יקרה ומתוקה ומאוחדת, ונחגוג ביחד הרבה שמחות בעזרת השם. אז מה שרציתי לספר, שתי זיכרונות שיש לי כשהיינו ילדות. אז הזיכרון הראשון הוא קצת מביך, אבל הוא ממש חזק אצלי, אז אני בכל זאת אגיד אותו, כי הוא באמת מלמד הרבה. שהכי חזק, אני זוכרת שאורנה הייתה יושבת איתנו שעות, גם אני, אולי גם חגית, אני לא זוכרת, והייתה מסרקת אותנו עם הקינים שלנו, בשיא הסבלנות, ולפעמים עם המסרק, לפעמים עם הידיים שלה, שעות, היא הייתה יושבת, ומה שסבתא היה קשה לה לעשות, אז היא עשתה איתנו, למרות שזה לא עבודה הכי נעימה ונחמדה, אבל היה מישהו שיעשה אותה. אז ואורנה לא בוחלת בעבודה קשה, אז זה הזיכרון הראשון שיש לי. הזיכרון השני, אני לא יודעת אם את זוכרת אורנה, אבל הרבה שבתות היית לוקחת אותי בבוקר בשבת לבית כנסת של המזרחי, שם נראה לי ברחוב שדרות מול השוק. היינו הולכות הרבה זמן, אז לא יודעת, לקח לנו, אני זוכרת שלקח הרבה זמן להגיע לשם. היינו מגיעות ככה לקריאת התורה, למוסף, ושם היית פוגשת את החברות שלך. אני לא יודעת למה אני באתי, אני חושבת שפשוט נהניתי מהתפילה הזאת. והרבה פעמים היית לוקחת אותי, ואני מאוד נהניתי מהתפילה, ועד היום אני ככה, כשאני שומעת את השירים האלה, אני נזכרת בבית הכנסת הזה, שהיינו הולכות ביחד. אז זהו, אז תודה על שני הדברים האלה, ובטח יש עוד מלא סיפורים, אני פשוט, אמרו לי לבחור אחד או שניים. וזהו, ומזל טוב, ושתמשיכי ככה לעמול ולעבוד קשה ולראות הרבה ברכה והצלחה בכל מעשי ידייך, גם במשפחה, גם בעבודה, וגם תודה על כל מה שאת עוזרת לנו עם סבא וסבתא. זה לא מובן מאליו, למרות שאת גרה הכי קרוב, אבל עדיין זה דורש הרבה הקרבה ומסירות, ואת לוקחת את העבודה הקשה. אז זהו. טוב, אני לא ממש יכולה לספר מה היה כשהייתי ילדה. אני יכולה לספר מה כשאני הייתי ילדה, ואת כבר חושבת, כבר הכרת את פיני, למדתם להתחתן, חתנתם כבר, אני באמת כבר לא זוכרת. אבל מה שאני זוכרת זה של"ג בעומר אחד לקחתם אותנו למירון, נסענו באוטו הירוק הזה, ונסענו בלילה ככה, והיו מלא אנשים. אני זוכרת שישנו באוטו אפילו, או באיזה אוהל, כבר לא זוכרת.
וקניתם לי כזה אוטו משטרה, כזה שעושה ווי ווי, ואחר כך מלא זמן שיחקתי איתו, זה הזכיר לי כל פעם את הנסיעה הזאת למירון, לפני שהיה כמו היום 6 מיליון אנשים. גם אז היו מלא אנשים, אבל בטח לא כמו היום, בטח אפשר היה להגיע עם אוטו עד לשם. אז זהו, אני זוכרת גם סתם ככה שכל הזמן הייתם לוקחים אותי לצפון איתכם, נסתם לרמת מגשימים, נסענו לצימר, נסענו לטייל, תמיד הייתם לוקחים גם אותי. זהו, זה זיכרון ילדות שלי. לא זיכרון ילדות עלייך, אלא זיכרון ילדות שלי איתכם. והרבה מזל טוב אורנה, גיל מכובד מאוד, וכיף לי שאת אחותי הגדולה, ממש. מזל טוב.